9-6 בלילה אחד? לפעמים גם 7, אבל מאז התינוק אנחנו לא עושים סקס בכלל. התינוק הזה ממש קוק בלוק. הבנתי, אז בוא נדבר על התינוק. כמה פעמים הוא מתעורר בלילה? בין 5-6 פעמים בלילה, לפעמים גם 7. הוא כאילו עושה לנו את זה דווקא. טוב, 7 פעמים בלילה זה באמת לא תקין, אז טוב שבאתם אליי. אתם עושים טקס הכנה לשינה? ברור, שעושים כל ערב לפני השינה. אני מורידה את הדגל, עומדת לכיוון ירושלים ושר התקווה. לא, לא, לא הטקס הזה, נראה לי מתכוונת לטקס שינה לתינוק. אם היית קוראת... מה זה טקס השינה לתינוק? אם היית קוראת את ספרי, מה זה טקס הכנה לשינה, מאת נעמי כץ, אז היית יודעת שבעצם אנחנו מכינים את התינוק עם כמה פעולות בסיסיות שחוזרות על עצמן. אז ככה, אנחנו מחשיכים את החדר, לוקחים את התינוק ליד ומתחילים להגיד לילה טוב לכל מיני חפצים. למשל, יש לי כאן דובי, לילה טוב לדובי, לילה טוב למנורה, לילה טוב לשידת החתלה. למה אנחנו מטומטמים? לא, וזה עוזר מאוד, זה מאוד מכין את התינוק לקראת השינה. הבעיה של בגין זה לא לכנס השינה, הבעיה שהוא רוצה, הוא יוצא מהשינה כל הזמן. הבנתי. אז תראי, גם בשלב אפשר גם לשלב רעש סטטי. אם היית קוראת את ספרי, מה זה רעש סטטי? אז היית יודעת שרעש סטטי זה בעצם רעש חלש שחוזר על עצמו מונוטוני, כמו צליל של גלים בים, של רוח, צליל כזה, את יודעת, נעים ומרגיע. מה, הקליפ החדש של משה פרץ? מה? יש שם גלים בים. לילה טוב, דובי. לילה טוב, מנורה. לילה טוב, שידה. לילה טוב, מתוק שלי. לילה טוב. או, לילה טוב, לוילון. לילה טוב, לאיש שמציץ מהחלון. לילה טוב.